שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. דיברתי עם איזה ספרדיה. לא ספרדיה, יהודיה ספרדיה שמצביעה שס. אלא ספרדיה אמיתית מספרד, ספניולינה. אתם יודעים, אספניולה, ספניולין. סי, סניור, סי. כמו אגווה פרה שוקולטה. אמיגו. סי. אני מצטער שקצת נסחפתי, ספניולינה, קצת אני לחוץ מהמצלמה, יש לי פה מולי מצלמה והיא מתעדת את מעשיי ואחרי זה דולה לאינטרנט, לכן אני קצת לחוץ. קיצור, דיברתי עם הספרדיה, מעניין, תרבות ספרד זה דבר מעניין, נגיד, אצלהם בספרד אין את הביטוי בריא כמו שור, כי אצלהם שור זה, זה מישהו שחוטף חרבות בקרב שברים, אז אתה לא בריא כמו שור. כמו שור אחרי מלחמת שברים, תראה איך אתה נראה. לא, אצלם זה ביטוי אחר. גם יש להם את המאכל הזה, המאכל הלאומי של ספרד. פאיה. קוראים לזה פאיה. זה אורז עם ירקות וג'וקים. הם אוכלים ג'וקים. זה ג'וקים שנמצאים בים. ג'וקים תת ימיים. יש כל מיני שרימפס וכל מיני סרטנים ולובסטרים וכל מיני... זה הכל ג'וקים. יש להם, כן, זה ג'וקים, זה איכס, קוראים זה פירות ים. אני לא מבין למה קוראים זה פירות ים. כי בים אין עצים, פרי גדל על עץ, ואז אתה כותף אותו ולועס, נותן ביס, אבל, ואז באה תולעת, לא, לא, לא. לא, זה השרימפס מקודם, לי, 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 לי. חילזון, למה קוראים זה פירות ים? כי בים אין עצים, יש רק שוניות. ואלמוגים. בים יש רק שוניות. ואלמוגים. אז אלמוגים. סליחה, אני נסחף. אני לחוץ מהמצלמה. מאורות המצלמה. בכלל אין אורות במצלמה. אין אורות. זה רק מצלמה. אורות זה משהו נפרד. אני לא מבין למה קוראים לזה פירות ים. נגיד דג. דג זה לא נקרא פירות ים. זה נקרא דג. למה זה נקרא דג? זה גם מתחת למים. לא משנה, נסחפנו. נסחפנו, הבנת? נסחפנו, אני לא מבין את המאכל הזה פאיה, למה הם אוכלים? היא שאלה אותי, הספרדיה שאלה אותי, אנחנו אוכלים פאיה בספרד. מה אתם אוכלים בישראל? אז חשבתי על זה, אמרתי, מה נגיד, לשוארמה? לא, שוארמה זה מאכל ערבי כזה. פלאפל גם, אותו דבר, זה הערבים המציאו. מה נאכל, שניצל? זה וינאי. מה זה מאכל ישראלי? חשבתי, אני פה מייצג את ישראל בשיחה עם ספרדיה, אני צריך לייצג את ישראל בכבוד. מה זה מאכל ישראלי? חשבתי רבות. סוף אמרתי, אמרתי, מאכל ישראלי זה ככה, פיטה עם נקניקיות, ואתה מנגב עם זה חומוס. זה מאכל ישראלי. למה? כי יש פה, הישראלים כאילו הם לוקחים מכל מיני תרבויות אחרות. יש את הנקניקיות שזה אמריקאי, hot dog, hot dog, זה כלב חם, hot dog, זה מהתרבות האמריקאית, והחומוס שאתה מנגב זה מהתרבות הערבית, אז יש לנו פה שילוב, זה כמו המונח יאללה ביי, הביטוי הישראלי יאללה ביי, שמורכב מיאללה, שזה בערבית, וביי, שזה באנגלית, יאללה ביי.